שלום מוישלה. שלום תמנע. כפקח טיסה, שעבר, תגיד... בדימוס. בדימוס. כן. אמור לי. הנה, הנה. למה הזרזירים לא ממריאים? הם כן ממריאים, הנה תסתכלו, הנה הם ימריאו, אני לא צוחק. הנה הם מאחורי, תסתובבי אחורה, תסתובבי אחורה. אני לא צוחק, תסתובבי. הנה, אופה, הנה הם עושים הקפה מעלינו. נתתי להם הנחיה, הם כבר יצאו. מיד הם יצאו. עכשיו, איפה השאר? מה אמרת להם? מה אמרת להם כדי שהם יתחילו בטיסה? שהם רשאים להמריא. אז הם ימריאו. אז הם ימריאו. אבל אין להם מספיק דלק. אז הם עשו רק סיבוב קצר. אבל טימנה הוא מפקד מגדל, הוא לא... אתה מפקד מגדל! אני רוצה לדעת, כמפקד מגדל... מה צריך לעשות מפקד מגדל כדי שהזרזירים ימריאו? לעשות ככה. נו, מה קרה? הנה השמש שקעה. הם אוספים את החברים שלהם בדרך, הם עושים איסוף של הלהקה. נכון. וכל המבנה יבוא ויטוס פה נמוך מעלינו, ימשוך למעלה, ישנה כיוון, ייכנס ל... יעשה בר רול בהתחלה, שזה גלגול חבית, ואחר כך הם יעשו לופ מלא, ואחר כך אולי יעשו ספליט אייט כזה לקרקע, ועוד פעם יעלו, ובסוף הם ימותו. וזה יהיה הפינאלה? זה הפינאלה, אנחנו ניכנס לאוטו וניסע הביתה לסוף סוף. אולי נלך לאכול במסעדה הרומנית עוד פעם. ארוחת ערב, מרק צ'ורבה.